שלום, כאן בני פופקו, ובמסגרת השיעורי מבוא לטריגונומטריה במרחב, אני רוצה לדבר היום על מבוא לגופים תלת-מדיים. וספציפית, בואו נדבר על פאון. פאון זה גוף תלת-ממדי המורכב ממשטחים ישרים. מה זאת אומרת? המצולעים שמרכיבים את הקירות של הפאון נקראים פאות. וכל צלע כזאת, אוקיי, ובין כל שתי פאות יש צלע, וכל צלע שמשתפת לשתי פאות נקראת מקצוע. בואו נראה דוגמה בעצם, ואחר כך נעזור כאן קצת להגדרות. דוגמה, יש את הפאון הכי קטן, זה ארבעון, או טטראדר. הוא מורכב מארבע פאות, ארבעה משטחים ישרים. כל אחת בצורת משולש וצלעות. אז בואו נראה, יש לו כאן 1, 2, 3, ומלמטה או מאחורה יש עוד משולש. בואו נראה בעצם את הטטראדר הזה, בואו נסובב אותו, נסתכל עליו רגע במרחב. אנחנו רואים תוך כדי שמסובב, יש לנו כאן, אפשר לראות שכל פעם יש לנו ארבעה משולשים שמחוברים ביחד. עכשיו מה עוד יש לפאון הזה? יש לו שישה מקצועים. מקצוע אמרנו זה הצלע, הקו הזה, שמשותף לשני מישורים. אחד, שניים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שישה מקצועים, ויש לו גם ארבעה קודקודים. קודקוד זה המקום שבו נפגשות הצלעות בנקודה. נפגשים המקצועים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אז זה בעצם הפאון הכי קטן. בואו נראה פאונים נוספים. פאון נוסף הוא הקובייה. הקובייה מורכבת משש פאות, כאן רואים אחת, שתיים, זו דוגמה של הקובייה ההונגרית, אבל היא קובייה אחת גדולה. למעלה, בצד שמאל, בצד ימין. מאחורי הצד הכחול יש עוד אחד, מאחורי האדום יש עוד אחד, ומתחת הצהוב למטה יש עוד אחד. סך הכל שש פאות. במקרה של הקובייה, כל פאה היא בצורה של ריבוע. אנחנו לא רואים את זה כאילו מהזווית, אבל כל צורה היא ריבוע. בואו נראה כאן קובייה ריקה. אז כאן אנחנו רואים את כל ששת הפאות, למעלה, למטה ומימין לשמאל. 1, 2, 3 ו-4. אוקיי? אם אני עובר כאן מימין לשמאל, רואים 4 פאות. יש גם לקובייה 12 צלעות או 12 מקצועות, למעלה. 1, 2, 3, 4. בצדדים העומדים, 1, 2, 3, 4 ולמטה. 1, 2, 3, 4. 3 פעמים 4, 12 מקצועות, ו-8 קודקודים. 1, 2, 3, 4, ולמטה, 1, 2, 3, 4. אז ראינו דוגמות לשני פאונים. בואו נדבר על שלוש משפחות של פאונים, או בואו רגע לפני כן. עוד דבר שצריך להכיר בפאון זה אלכסונים. פאון זה, אמרנו שוב, גוף תלת ממדי עם משטחים ישרים, שבנוי עם משטחים ישרים. זה לא כדור וזה לא גליל, אני מדבר כרגע רק על משטחים ישרים. עכשיו יש כאן שני סוגי אלכסונים. יש כאן את האלכסון הכחול, שהוא אלכסון של הפאה בצד. אוקיי, אם אני נגיד אסמן את הפאה באותיות A, B, C ו-D, אז BC זה ה-BD, סליחה, BD, רגע. זה האלכסון של הפאה. ויש גם אלכסון שהוא מחבר בין שני קודקודים שלא שייכים לאותה פאה. אם קראתי לאותיות אלו A, B, C, D, אז בואו נמשיך. E, F, G ו-H. אז אלכסון FD זה אלכסון של הפאון כולו, של הפאון כולו. זה לא אלכסון של פאה אחת, זה אלכסון של פאון כולו. ובשיעור הבא גם נראה איך מחשבים אורכים שלהם. בינתיים בואו נמשיך לסוגים שונים של פאונים. אז אם דיברנו על קובייה, שהקובייה מורכבת משש פאות שכולן ריבועים שווי צלעות, עכשיו בואו נדבר על תיבה. התיבה מורכבת משש פאות, שכל אחת בצורת מלבן.
יש לתיבה אורך, האורך כאן נקרא לו L, יש לתיבה רוחב, לרוחב נקרא נגיד W, width באנגלית, ויש לה גובה, H. אז התיבה בעצם מורכבת משישה מלבנים. אולי לפעמים פאה אחת תהיה ריבועית, אבל באופן כללי, אם רוצים להכליל, אז כל פאה היא תהיה מלבן. וכאן גם אנחנו רואים את הנוסחה לנפח של התיבה. אורך כפול רוחב כפול גובה, נותן את הנפח של התיבה ביחידות של סנטימטר מעוקב או מטר מעוקב, ביחידות של קוביות קטנות יותר, ביחידות של נפח. אז זאת התיבה. עכשיו בואו נדבר על משפחה של צורות שנקראת מנסרה. מנסרה מורכבת בעצם, אם מעמידים אותה, מבסיס עליון, בסיס תחתון ובסיס עליון שהם באותה צורה. כאן למשל זאת מנסרה משולשת שיש לה בסיס משולש ובסיס משולש למעלה. תיבה היא למעשה מנסרה מלבנית, כי יש לה בסיס מלבן ולמעלה בסיס מלבן. לכל מנסרה יש פאות בצדדים שמחברות את הבסיסים, את הבסיס העליון והתחתון. מספר הפאות בצדדים הוא כמספר הצלעות בבסיס. כלומר, כשהבסיס הוא משולש, יש לנו כאן שלוש פאות מהצדדים. כשהבסיס הוא מלבן, יש לנו מסביב ארבע פאות. הנה מנסרה משושה, כי יש פה בבסיס משושה, שש צלעות, יש מסביב שש פאות, ויש מלמעלה בסיס גם הוא משושה. וזאת מנסרה מחומשת, יש בו בסיס מחומש, חמש צלעות, גם למטה, למעלה בסיס עליון, וביניהם חמישה מלבנים. עכשיו, כאן בדוגמאות אני מראה מנסרות שהן כולן מנסרות ישרות. מנסרה ישרה, כל הפאות הצדדיות מאונחות לבסיסים. האמת שחושבים על זה, מנסרה, הפאות הצדדיות לא חייבות להיות מלבן, אם המנסרה היא בהטייה, אז חלק מהפאות הצדדיות יהיו למעשה מקבילית, לא מלבן. מה הנוסחה לשטח של מנסרה? מנסרה ישרה למעשה, לנפח של מנסרה ישרה. הנפח של מנסרה ישרה הוא שטח הבסיס כפול הגובה. בואו נעבור לצורה נוספת. פירמידה. לפירמידה יש בסיס תחתון ויש פאות צדדיות משולשות שמתחברות כולן לקודקוד אחד. אז הנה פירמידה משולשת, שזה בעצם הארבעון שראינו קודם, כי הוא מורכב מארבעה משולשים. אבל אם מסכים את זה כעל פירמידה משולשת, יש פה בסיס תחתון של משולש, ועוד שלוש פאות צדדיות של משולשים שנפגשות בקודקוד עליון. הנה פירמידה מרובעת, יש לה מרובע, במקרה הזה זה אפילו ריבוע, זה פירמידה ריבועית. יש לה בסיס שהוא ריבוע, וארבע פאות, כל אחת בצורת משולש, שהן כולן נפגשות בקודקוד למעלה. אני נותן לכם פה את הנוסחה של הנפח של הפירמידה, ואני לא מסביר את הנוסחה. אם יש מישהו סקרן שרוצה לדעת למה זאת הנוסחה לנפח של הפירמידה, הוא מוזמן ליצור איתי קשר, ואני אשמח להוסיף על זה שיעור נוסף. הנפח של הפירמידה הוא שטח הבסיס, כפול הגובה, חלקי שלוש. זאת הנוסחה, ואני כרגע לא מוכיח אותה. והגובה של הפירמידה, מורידים אנך מהקודקוד העליון, מורידים אנך, לא בטוח שיצא לי ישר, ננסה. לא בטוח שיצא לי ישר. וואו, ננסה לעשות את זה רגע. עם, קודם כל, רק רגע אחד. אוקיי, בואו ננסה לעשות את זה מסודר, צורות קווים. מורידים אנך. מורידים אנך ויש לנו כאן זווית של 90 מעלות.
הוא בעצם מונח למישור התחתון, והענך הזה, האורך שלו, זה הגובה של הפירמידה. מודדים את שטח הבסיס, כפול הגובה חלקי 3, זה הנפח של הפירמידה. הנה דוגמאות לעוד פירמידות שפחות מכירים אותן. זאת פירמידה משושה, הבסיס שלה הוא משושה. שימו לב שכאן היא קצת בהטייה. כלומר, לא חייב להיות שהקודקוד העליון של הפירמידה יהיה בדיוק מעל אמצע הבסיס. אם הוא בדיוק מעל אמצע הבסיס, אני חושב שגם כאן היא נקראת פירמידה ישרה, אני צריך לבדוק את זה. וכאן יש לנו פירמידה מחומשת. הבסיס הוא מחומש, 5 צלעות, ו5 משולשים, 5 פאות. האמת חסר כאן עוד קו. רגע אחד. עוד קו שמתאר עוד צלע בפירמידה. עוד קודקו, עוד מקצוע, עוד צלע זה עוד מקצוע. אוקיי, אז עד כאן דיברנו על צורות תלת מדיות והתמקדנו הפעם בפעונים. פעונים הם צורות עם משטחים ישרים. ועכשיו רגע, עכשיו נחזור למבוא, אמרנו שזה גוף תלת ממדי, מורכב ממשטחים ישרים. המשטחים ישרים נקראים פאות. הם כולם בצורה של מצולה, כלומר משולש, מרובע וכן הלאה. ויש גם צלעות. הצלעות הם הקווים שמחברים כל שתי פאות ביחד והם נקראים מקצוע. ונקודת המפגש של הצלעות נקראת קודקוד. עד כאן מהפעם, להתראות.